בשבילי אני לא הייתי מכינה. אני הייתי מסתדרת עם מה שיש, שניצל, עוף, מה שהם רוצים. אבל אם הבן שלי בא אליי ואומר לי, אמא, השבת תעשה לנו בורקס בשר, נראה לכם שאני אגיד לו, לא, רק בשבילו אני אכין, רק בשבילם אני אכין את כל הדברים שהם אוהבים. אז בואו תכינו אותי בורקס בשר. זה מה זה טעים, זה מה זה קל, תקשיבו, אין מנה יותר כיפית מלאכול אותה בערב שבת מבורקס בשר. אני מתגנת המון המון בצל עם הבשר, ואני מטבלת אותו ככה שיהיה טוב וטעים. ורק אחרי שהבשר שלי מבושל טוב עם כל התבלינים, אני נותנת לו קצת להתקרר, אוקיי? ברגע שהוא בעצם קר, אז יהיה לי יותר קל לעבוד איתו. ואז אני לוקחת בצק פילס, אוקיי? מכירים, אפשר גם בצק קלים, אבל כל בצק שאתם רוצים. חותכת אותו ככה יפה, ומתחילה לחתוך אותו לקוביות. אני אוהבת לעשות כאילו מנות ממש בורקס לכל אחד. ועושה, ממלא בבשר, עושה את הקיפול הכי יפה בעולם. תקשיבו, הפסים האלה על הבורקס, איך זה נראה? נראה טוב, אני אומרת לכם, מסדרת את זה ככה יפה, מהדקת מכל הכיוונים, כדי שלא יברח לי ככה הבשר והרוטב, אני שמה על זה ביצה, סום סום, פרג, קצח, מה שאתם אוהבים, צריך קצת כזה יפה, ואני אופה את זה בתנור, ותקשיבו, רוטב פטריות ליד, או אם נשאר לכם קצת בשר, אותו תפזרו ככה מעל הבורקס, ויש לכם את הבורקס הכי טעים בעולם, אחלה מנה לערב שבת.